Kancher Baz Shalom. My name is Uri Orlev. I was born in Warsaw in Polish. I live in Jerusalem, in Israel. I am reading from my book, The Last Summer Vacation. Ingrid, 1962. ישבתי אצל ידידי בציפייה לבוא נערה גרמניה. העמדתי פנים כאילו אני קורא. הגרמנים באו ועברו, איש מלבדי לא חש בהם בתוך החדר. משהו דחף אותי לבוא ולהכיר אותה. עצמתי את העיניים ושוחחתי על כך עם אחד הגרמנים שהובילו אותנו לקרונות. אמרתי לו, אולי זאת בת שלך? ניסיתי לומר זאת בראשי בגרמנית. צלצל הפעמון, הצלצול היה זהיר וביישני, קצר. לא כל פעמונים, לא כל מתופפים. נכנסה, עדינה בדקה, שערה היה בהיר בעיניה כחולות, חייכה, אמרה שלום ופתאום מלאו פניה אור. רעדתי, בכל כוחי ניסיתי לשמור על שלוותי. הלכתי לקראתה זמן רב, כל שנות המלחמה. אחר כך, כאילו בחלום, הושטתי את ידי. קראו לה אינגריד, אמרתי את שמי. אותו ערב לא דיברנו בינינו. נדברנו להיפגש למחרת. בלילה קראתי סיפור. חיית יהודי מניצולי השואה נקלה לעיירה קטנה בהרי אחת הארצות באמריקה הדרומית. יום אחד בא לשם איש יהודי אחר עם שיירת אינדיאנים, גם הוא מהניצולים. החייט קיבל אותו לעבודה. במשך חודשים רבים הטרידה אותו השאלה מה עושה הפועל החדש במשכורתו. עד שהתברר לו יום אחד כי הוא מפרנס נכה, פושע מלחמה מאנשי האס-אס, המסתתר בבית בודד בקצה העיירה. קראתי את הסיפור וחשבתי על הרצון המעוות לתקן את העולם, ניסיון להקהות את השואה, התפייסות סוטה כדי יכולת לחיות. אינגריד המתינה לי לפני דלת ביתה, היה יום קיץ, היא ישבה על המדרגות וציירה את הנוף, נוף של ברושים. היא הייתה לבושה מכנסי ג'ינס וחולצה לבנה ללא שרוולים, הרימה אליה את עיניה מעל עבודתה, הייתי יכול להתאהב בה, אולי לשאתה לי לאישה, והילדים והרוחות שהיו באות לצעוק חמאס ליד חלונותינו בלילות. סיפרתי לה את הסיפור שקראתי בלילה. סיפרתי לה מה חשבתי ומה חשבתי כשפגשתי אותה אתמול לחייה בערו. בהיסח הדעת פנתה אליי כמה פעמים בגרמנית. הזדעזעתי כל פעם לשם המילים, מילים הזהות עם פקודות מוות בשש שנות ילדותי. הן היו כה נקיות בפיה, נמערות ברוך. צווארה היה דג ובהיר, יכולתי להקיפו באצבעות יד אחת ולחונקה. ביקרתי אצלה שנית בערב אותו יום, יצאנו לטייל. היה ליל ירח, התרחקנו מהעיר, מהאורות, בלי משים הנחתי את ידי על כתפה. זה בא כמו מכת ברק. היא הייתה רכה וחמה כאחד הנשים. לא קרק הקרח, לא עשויה מפלדה, לא עשויה מברזל. הלכנו לאט לאט, היא הרימה את פניה לראות את הכוכבים, הצצתי בהן, בעיניה נצצו דמעות.